מירי היקרה, מזל טוב ליום הולדתך, הרבה שנות אושר ואושר, בריאות והצלחה בזוגיות ונחת מהילדים, שתמשיכי להיות מקסימה ונהדרת. חיימת, מזל טוב. מזל טוב. מירי, רצינו לאחל לך ברכה. מזל טוב ליום הולדתך. מירי, בעיקר בריאות, נחת, שגשוג, אושר באלף, שתהיו תמיד חברים עד ויצקו. מאחל לכם את כל הברכות, הגשמת חלומות. מזל טוב עד 120 כ-20. אוהבים אותך הכי בעולם, תמשיכי להיות כמו שאת, מצחיקה, מדהימה, חייכנית, מלאת אושר. מה אנחנו נגיד? אוהבים? אוהבים אותך. הכי בעולם. הכי בעולם. מזל טוב! טוב, עד 120, נחת, אושר, תמשיכי להיות כמו שאת, מקסימה, אנחנו אוהבים אותך. מירי, המון מזל טוב, הכרתי אחלה בחורה, באמת, היא מלאת שמחת חיים, וכיף לעבוד איתך ביחד, ואת חברה בחיים. המון בריאות ומזל טוב. אוהבים אותך. היי מירי יקירתי, מזל טוב מהממת אחת, תעשי חיים, תבלי, כל שתבקשי לו יהי, שיהיה לך רק דברים טובים, יום הולדת שמח ושתהני מהעשור הבא. ביי. יש לי יום הולדת, אני חושב על איך עברה שנה, על כל מה שעברתי ואיך כלום לא השתנה. יש לי יום הולדת, וזו תמיד אותה המסיבה, איך עברו לי השנים וכבר רואים על הפנים. יש בי הרבה מנגינות, קיביתי את כל הנרות, עשן ואורות, אלפי משאלות. זמן לא עוצר לו לרגע קטן, עוצם את העיניים מכאן, זה רק לעלות, זה רק לגלות. אין חגיגה גגה, בלי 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 הוגה גגה. יש לי יום הולדת, איזו מסיבה, מי שבא בא, ברוך הבא. אין חגיגה גגה, בלי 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 הוגה גגה. יש לי יום הולדת, איזו מסיבה, מי שבא בא, ברוך הבא. כל החברים הגיעו, פתאום כולם הופיעו, קנו לי מתנות. אני מרגיש כמו ילד ואני לא רוצה להשתנות. יש לי יום הולדת, אני חושב על איך הזמן עבר, אני חוגג היום ולא חושב אף פעם על מחר. יש בי הרבה מנגינות. למי? למירי! מזל טוב מירי! מיליון חיבוקים ונשיקות וכל הברכות והטוב שיש בעולם. אני רוצה לאחל לך שתהיה לך שנה קסומה, מלאה בהפתעות טובות, המון רגעים של צחוק ושמחה, שכל החלומות שלך יתגשמו, שתמיד תסתכלי סביבך ותראי את המשפחה ואת החברים שלך שהכי הכי אוהבים אותך בעולם. את פשוט מקסימה. אז יום הולדת שמח. אני אוהבת אותך. נשיקה גדולה ומתוקה ממני, מיכל הקטנה. מזל טוב!